שירי הלשון מביאים את ניחוחותיה של המציאות היהודית והישראלית במגוון תקופותיה אל בין הדפים. לאות כבוד לאחד מחשובי הסופרים העבריים בני זמננו, שיצירתו הטביע חותם על הסיפורת הישראלית, תוך שבחנה לעומקן את הסוגיות המרכזיות בחיינו, אך העמידה במרכז את נפש האדם על כל מורכבותיה. מתוך הערכה ליוצר מוכשר, עטור פרסים יוקרתיים רבים, לרבות פרס ישראל לספרות, שיצירות המופת פרי עטו תורגמו לעשרות לשונות, נגעו בלבבותיהם של קוראים בכל קצות תבל, ועובדו למחזות ולסרטים מצליחים. לאיש רוח מוביל הפועל באומץ ובמסירות, למען קידום דו-קיום ושלום בינינו לבין שכנינו. ולעוד תודה על שהוא חולק את הידע הרב, התבונה והניסיון עם עמיתים וסטודנטים, ומטפח יוצרים צעירים כמרצה ויועץ באוניברסיטת חיפה ובאוניברסיטאות רבות ברחבי העולם. ולהעניק לו את התואר דוקטור לפילוסופיה לאות כבוד, על כל הזכויות והכבוד הכרוכים בתואר זה. זין בכסלב תשע"א. אני מבקש מהרקטור להעתיר את פרופסור אברהם בית יהושע באפוד. אני מבקש מן הנשיאה להעניק את תעודת הכבוד. תודה לנשיאה ולרקטור. ראשית כל תודה מקרב לב על החלטתכם לכבד אותי בשם הספרות העברית ובשמי, ולהיות שותף עם חבורה כזו מכובדת ומרשימה. כיוון שהטקס מתקיים ביום בן-גוריון, הרשו לי לומר כמה מילים על המושג ציונות, שכה קשור באישיותו המיוחדת והנדירה של מנהיג זה. וכיוון שאני איש מילים, קיבלתי רשות מיוחדת מנשיאת האוניברסיטה לדבר 8 דקות ולא רק 4. ישנו לאחרונה להרגשתי שימוש אינפלציוני, מטעה וגם אולי מזיק במושג ציונות, גם בישראל עצמה וגם מחוץ לה, גם בקרב המחנה הלאומי וגם במחנה הדתי וגם במחנה השלום, גם בקרב ליברלים וגם בקרב לאומיים, גם בקרב יהודי התפוצות וגם בקרב לא יהודים, ובעיקר בקרב ערבים. ולכן כדי להיטיב עד כמה שאפשר את השיח הציבורי על בעיות אמיתיות וחשובות בתוכנו, ולהפחית ככל האפשר את הדמוניזציה של ישראל כפי שהולכת ומתפשטת בעולם סביב מושג זה, אנסה לחזור ולהעמיד בצורה אובייקטיבית ולוגית ככל הניתן את המושג ציונות, ונסות לדייק ככל האפשר בשימוש בו. אל לנו להפוך אותו למין רוטב כזה ששופכים על כל מאכל כדי להיטיב לכאורה את טעמו, או לחילופין להמאיס את טעמו. ובכן, ראשית כל, ציונות איננה אידיאולוגיה. הנה ההגדרה של אידיאולוגיה כפי שנלקחה מהאנציקלופדיה העברית. אידיאולוגיה היא צירוף שיטתי מלוכד של רעיונות, השגות, עיקרים וציוויים שבהם מוצאת לה ביטוי תפיסת עולם מיוחדת של כת, מפלגה או מעמד חברותי. על פי הגדרה ברורה זו, ציונות איננה יכולה להיות ואיננה יכולה להיחשב כאידיאולוגיה. ציונות הרי מצע משותף, כפי שאנו יודעים, הן מן העבר והן מן ההווה, לאידיאולוגיות חברתיות ופוליטיות שונות ואפילו סותרות, ולכן אין היא עצמה יכולה להיחשב כאידיאולוגיה עצמאית. ציונות הבטיחה דבר אחד, להקים מדינה ליהודים, ואת הבטחתה זו היא הגשימה, בעיקר לאהבתנו בעזרת האנטישמיות. הציונות הבטיחה מסגרת מדינית בלבד. מה יקרה במדינה הזאת? ומה יהיה אופיה? מה יהיה משטרה? מה יהיו גבולותיה?
מה יהיו ערכיה החברתיים, מה יהיה יחסה למיעוטים הלאומיים. כל זה היה נתון מלכתחילה לעשרות פרשנויות ועמדות פוליטיות וחברתיות, וגם להתפתחויות ושינויים, כפי שהדברים מתרחשים בכל מדינה ומדינה. לאחר שהוקמה בפועל מדינת היהודים, היא מדינת ישראל, המובן היחיד של הציונות שנותר פעיל הוא חוק השבות. הווה אומר, מלבד היותה של מדינת ישראל נשלטת ומנוהלת על ידי כל האזרחים בעלי תעודת זהות ישראלית באמצעות בית המחוקקים שלה, היא עדיין פתוחה לכל יהודי שירצה להתאזרח בה. חוק שבות כזה קיים בעוד כמה מדינות בעולם, כגון הונגריה וגרמניה ומדינות אחרות, ובשאיפה במהרה בקרוב בימינו חוק שבות דומה יונהג גם במדינה הפלסטינאית שתקום לצידנו. וכשם שבמדינה הפלסטינאית לא יהיה זה חוק גזעני, כך גם בישראל אין החוק גזעני. ישראלי, יהודי או ערבי, שמגדיר את עצמו כעציוני, הוא אזרח שמתנגד לחוק השבות, והתנגדות זו היא לגיטימית כמו כל עמדה פוליטית אחרת. לעומת זאת, אנטי-ציוני הוא אדם שרוצה לבטל בדיעבד את מדינת ישראל, ואינני חושב שחוץ מכיתות קיצוניות בקרב החרדים או בקרב חוגים יהודים רדיקליים בתפוצות, יש רבים מבין היהודים שמחזיקים בעמדה זו. כל הוויכוחים החשובים והעקרוניים שמתרחשים בישראל, סיפוח או לא סיפוח השטחים, היחסים בין הרוב היהודי למיעוט הפלסטיני במדינה, היחסים בין דת ומדינה, אופייה וערכיה של המדיניות הכלכלית והרווחה, או אפילו פירוש מאורעות היסטוריים בעבר, הם ויכוחים ודיונים שמתקיימים במדינות רבות בעולם, ובקרב עמים רבים, בעבר, בהווה ובעתיד, שאלות המתמודדות ללא הרף על הזהות הדינמית המשתנה של כל מדינה ומדינה. וכשם שוויכוחים ודיונים אלו בעמים אחרים אינם דורשים לגרור ולערבב בתוכם מושג נוסף, כך גם הוויכוחים הללו בינינו אינם צריכים לגרור את המושג ציונות, שהופך בלא שום צדק ושלא בטובתו לאבן בליסטראות נוספת במאבק בין הצדדים, ומקשה מאוד על הבהרת המחלוקות בינינו ועל רצינותם. ציונות איננה מושג שאמור לבוא במקום פטריוטיות או חלוציות. פטריוטית היא פטריוטיות וחלוציות היא חלוציות. ידידי הטוב אמרם מצנה, שעבר מרשות עירנו חיפה היפה לניהול העיר ירוחם, לא נעשה במעבר לנגב יותר ציוני, אלא יותר חלוצי, ובעצם יותר מוסרי בצעדו המבורך. כאשר דוד בן-גוריון אמר לאחר מלחמת ששת הימים שצריך להחזיר את כל השטחים שנכבשו, הוא נשאר לא יותר ולא פחות ציוני שהיה לפני המלחמה. ורק הוכיח לדעתי שוב את תבונתו הפוליטית ואת ערכיו המוסרים. רבותיי, ציונות הוא מושג יקר לנו, ולכן חשוב שימצא את ביטויו במקומו הנכון, והוא רק בהבדל המהותי בינינו לבין יהודי התפוצות או הגולה. לכן השימוש האינפלציוני המיותר בתוכנו גם מטשטש את הוויכוח המוסרי בין היהודים שהחליטו להיות אחראים, לטוב או לרע, לכל מרכיבי חייהם בטריטוריה מוגדרת ותחת שלטון עצמי, לבין אלה שחיים בתוך רקמת בשרם של עמים אחרים ומקיימים את זהותם היהודית באופן וירטואלי וחלקי דרך טקסטים, טקסים דתיים ודרשות. ומכאן לדיבור אחרון כלפי שני המחנות המתגוששים לאחרונה ובאופן אלים לפעמים במוסדות האקדמיים, כמו למשל באוניברסיטה זו המערכת אותנו, או באוניברסיטה של חיפה שאליה אני שייך. על המחנה הלאומי הוא הימני לזכור דבר אחד בכל מאבקיו. כל עם בעולם, גם נורווגים מלאי ערכים הומניים,
היו מתנגדים כמו הפלסטינאים, ואולי בברוטליות עוד יותר גדולה, לשיבת העם היהודי לטריטוריה שהם רואים אותה מימים ימימה כמולדתם. לכן חשוב, בצד המאבק על הלגיטימיות של קיומנו במדינתנו, גם להבין באופן עקרוני ואנושי את התנגדות ואיבת הפלסטינאים בעבר. ואל מחנה השמאל, מחנה השלום וספיחיו, חשוב לזכור תמיד שהציונות הזו, שאתם מקוננים כל הזמן על עוולותיה האמיתיות והמדומות בעבר ובהווה, גם בנתה לפני מלחמת העולם השנייה אופציה קיומית יהודית שבזכותה ורק בזכותה ניצלו פשוטו כמשמעו לפחות כ-350,000 יהודים, כלומר בני אדם, מהתופת של מחנות המוות, וניתן בית לאלה ששבו משם. תודה. בזאת, גבירותיי ורבותיי, תם טקס הענקת התארים. אני מזמין את הקהל לקום לשירת התקווה.